אוקיי, בננות, אז הסרטון הזה הוא לא סרטון קשירה, הוא מוקדש לכל הבנות שאומרות לי, יודפת, אני נכנסת לאתר ואני לא רואה כלום כי היוטיוב שלי, כי אתה חסום לי, אבל יוטיוב אני רואה, אז אני יכולה כאילו לראות את הסרטונים, אבל אני לא יכולה מצד אחד לראות את הדגמים באתר. אז עכשיו אני עושה סרטון, שבסרטון הזה אני אראה לכם את כל המשולשים שיש לנו, כולם, כולל כולם, ואת האמת יש אותם גם בלונגים. מי שיש לו שאלות ובקשות ומענות, אז שתשלח לי או בוואטסאפ או ביוטיוב, מה שנוח לכם. באמצע אני מקבלת גם הודעות, אני רואה עכשיו. אז טוב, אנחנו נתחיל. הנה, בבקשה, בבקשה. זה לא הכל, כן? יש לי פה אחד מכל אחד. אז יש לנו את השחור מנומר, היפהפה הזה, שאתן ראיתן אותו כבר, ונשאר ממנו את האחד בודד. והוא שחור דמוי משי, והוא שקוף, והוא יפהפה, והוא מאלף, ובהזמנה באתר הוא מגיע עם בסיס כי הוא שקוף. אני ממש ממליצה לקנות אותו, כי הוא מאוד אלגנטי ומאוד שימושי. יש לנו כחול כזה יפה, ויש עליו כזה טקסטורה קלאסית ויפהפייה. יש לנו את השחור שרשראות שקוף דמוי ורסאצ'ה, מהמם, סטייליסטי ברמות על. יש לנו את המשי המושלמת הזאת שיושבת מטריף שחור עם נקודות מין כזה מוקה ואיתור כזה זהב עדין. יש לנו את המותגים הזה, היפהפה הזה. זה מהחדשות דרך אגב, הדגם זה נקרא מותגים. יש לנו את הברונזה, חום מושלם, והצבע שלו חורפי ואקזוטי, ממש ממש אהבתי אותו. כמובן את הברונזה היפהפה הזה. יש לנו חמרה, אני מאוהבת בחמרה בחורף, מנוחש. ויש לנו גם את הנקודות החמרה היפהפה הזה. אז אנחנו עוברות לשלב הבא. רגע. הנה, זה מצחיק איך זה נראה יפה. יש לנו את המנומר היפהפה הזה, דמוי משי פוקסיה. יש לנו את הדגם קיץ הזה, שהוא משולש כמובן, והוא דמוי משי. יש לנו סטטו אפור כהה במשולש, כן כן. ויש לנו את המשי היפהפה הזה, אחד המטריפים, שאותו בעוד צבע אני חושבת אפרסקי, מנטה עם כזה פסי זהב מאלף. יש לנו את הרקמה הזה, מנטה מאושנת. את הדגם היפהפה הזה, כתמים בצבעים של חורף, אחד סטייליסטי, מתאים לכל צבע חורף וכל עיצוב וכל... כאילו יש כאן בדיוק את כל הצבעים הנכונים לעונה, מאושנים כאלה. חקי המנוחש שהוא נטרף וממש אהבתן אותו, הבאנו לכם אותו פעם שנייה כי הוא כזה מאושן, הוא מתאים לבהירים, הוא מתאים לקאים, הוא קלאסי כזה, הוא מתאים לקאות, לבהירות, לבגדים קאים, לבגדים בהירים, הכוונה, גם לשמנת, גם לבש, גם לחום, גם כחול, גם לאפור קאה, גם לבורדו, הוא כזה סטייליסטי מאוד מאוד עם כל שילוב, כי הוא ככה מאושן, הוא בין לבין, הוא מאוד מאוד ניטרלי. ורגע אנחנו עוברות לשלב הבא, אחרי שאני מסדרת כאן את המטפחת הזאת. כי הייתי חייבת, וטם טלם, יש לנו את השמנת נקודות, היפהפייה והכלילה הזאת, היא מאוד קלה לקשור אותה, והיא קלאסית ותמיד הולך נקודות בחורף ובקיץ. יש לנו את הלבן החגיגי הזה, ומה יפה בו שהוא רקמה עדין, וכל מי שאוהבת לבן ושזה לא יראה מדי אמא של שבת, אז הלבן הזה מהמם. יש לנו את המין שמנת כזה מנומר כמו השחור, יפהפייה, אחת המהממות והסטייליסטיות, גוון כזה משי שיפון. יש לנו את האפרסקית הזאת, מטריפה שנהב, אתן רואות, יש לה ברק מאוד מאוד מיוחד. יש לנו דמוי משי בצבע מוקה, עדין עדין. ואת האפרסק המאלפת הזו, כמו שראיתי לכם את זה במנטה, עם הפסים ברונזה, שם זה זהב, פה זה ברונזה, והפסים שלה כזה מבריק ומט, מהמם. פפיטה, פפיטה תמיד תמיד הולך בחורף, אז...
כל ארון חייו, חקי אגן, ואת המנטה המאושן היפהפה הזה. אלה כל המשולשים, יש את זה גם בלונגים, אז תיכנסו לאתר בננות ותרחשו. כל משולש עולה 70 שקלים, כל לונג עולה גם 70, ותלוי בדגם בעצם. אז בעיקרון כולם על קמת, מאוד מאוד נוחים לקשירה. הבדים הם בדים רכים ונעימים, אבל המראה שלהם הוא קצת כזה יותר חורפי. אז זה הכל, מקווה שנהניתן מהסרטון הזה, ונהניתי לדעת שאפילו מי שלא יכולה להיכנס לאתר באינטרנט, לפחות בקשר פי רואים את הסרטונים, וזה ממש מחזק וכיף. היום כבר 3 נשים הגיעו ואמרו את זה שהסרטונים נמצאים בקשר פי, אז ברוך השם ונשיקות, ותודה רבה לכם על כל הפרגונים ועל כל האהבה, אתם מדהימות. כל המשולשים היפהפיים האלה יכולים להתאים מעל הברטון עם נפח מלא וגדול, כי הם גדולים, כן, הם קצת יותר גדולים מהקודמים, וגם כמובן יש לנו נפח למשולשים מושלם, מושלם, מושלם. תיכנסו לאתר ותראו את הנפח של המשולשים, שהוא ממש ממש נוח וטבעי ונופל בצורה טבעית, אבל מצד אחד הוא מאוד מאוד חזק, כל הפנים שלו הוא כתיפה, זאת אומרת שהוא לא זז גם בשינה, ממש נוח ללבוש אותו, והמטפחת לא זזה מעליו, והכי יפה שלא רואים שיש נפח מתחת, כמו שאתן אוהבות שזה נראה טבעי בקשירה של משולש. זה הכל, מקווה שנהנתן מהסרטון הזה, תרשמו לי תגובות, בקשות, איזה סרטונים אתם רוצים, איזה רעיונות, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי ביי.